של ילד עשיר, מבית עשיר, שהוא כולו כבול על ידי חוקים של הסביבה, של המשפחה. הוא אומר, הילד זה לא, הוא לא חי. הוא פשוט מאוד קיים ועושה את כל הדברים שמכריחים לו. והוא לא רוצה לעשות אותו. ילד טרוקלין מקבל, זה ספר מהפכני של התקופה, והוא מקבל, הסופר מתחיל להיות ידוע. הוא שוב חתן יאנוש קורצ'ה. וכך נדבק לו שם יאנוש קורצ'ק, שכולם יודעים ומדברים על יאנוש קורצ'ק, על דוקטור הנרי גולדשמיט אף אחד לא מדבר. ורוב אנשים לא יודעים שזה אותו האיש. מאז הוא מוציא עוד כתבות, פונים ליאנוש קורצ'ק, הוא מקבל את המכתבים. פונים אליו ומבקשים הרצאות וכך הלאה באוניברסיטאות. הוא מתחיל להרצות על, ויחד עם זה הוא הוגה משנה מיוחדת של חינוך, משנה שאומרת על, שמדברת על זכויות הילד. וקורצ'ק מוכיח ואומר, זכויותיו של ילד חייבים להיות זהים עם זכויות המבוגרים, לא פחות, ולא בחסד אלא בזכות. הוא טוען ואומר בפירוש, ילד הוא אדם בכל שלבי התפתחותו, הוא אדם, זה התפתחות של האדם ולא של ילד. בסדר, ילד אפשר עצב שזה איזושהי תקופה בהתפתחותו של אדם, אבל הוא אדם קודם כל. אז מגיע לו זכויות של אדם. הוא טוען, קורצ'ק טוען אחרת, ובכתובים. הוא טוען, רבותיי, ששליש אנשים זה ילדים. מגיע להם שליש מאוצרות, מכל האוצרות של הנשות. 40 ילד בכיתה. איפה זה נשמע? איך מורה, איך מחנך יכול להתגבר על זה, להכיר את הילד, לעזור לו. דקה אחת לילד? ואיפה הילדים חלשים? מה קורה להם? זה קורצ'ק. ב-1912 החליטה האגודה, סליחה, ב-1910 החליטה האגודה של עזרה היתום יהודי בוורשה לבנות בית אחד מפואר, יפה, ליתומים. לילדים שאין להם לאן לגור. והנה ב-1912 קם בית. מובן שקורצ'ק היה מעורב מטעם האגודה הזאת, הוא היה בהדהלה, ומטעם האגודה הוא התערב
העשייה והבית בתכנון, שהתכנון יהיה נוחות לילד. היו לנו לפני 100 שנה, 103 שנים. היו לנו כבר הפתיחות של הדלת יותר נמוכות. בשום מקום בפולי לא היה דבר. באירופה אולי, אבל בשום מקום התרשמו אותך כדי כך עם הילד. הכל היה מתואם לילד. 4 קומות בניין מפואר. 107 ילדים. 56 בנות, 51 בנים. גיל מ7 עד 14. בתקנות של הבית, בסעיף 6ג' כתוב, תקנות של הבית, ילד חייב לציית לתקנון ולא לסגל. פסיק. סגל חייב לדעת את התקנון ולפעול לפיו. כלומר, קורצ'אק לא מבקש שהילדים יתקובבו את הסגל. הוא מבקש שסגל והילדים ילכו לאותה מטרה. המטרה זה חינוך ילדים. בלי הוראות. דרך אגב, באותו התקופה, בכל אירופה, בכל העולם, החינוך זה משמעת. הלבוש אחיד, דומה לצבאי, הכל במתכונת צבאית קטנה, אבל צבאי, משמעת, זה החינוך. קורצ'אק אמר, רק לא משמעת. רק לא משמעת, לפני 100 וכמה שנים. שיתוף פעולה עם ילד. חופש לילד, להתפתח, לגדול. להבין את ילד. וכך אני חונכתי. וכך היה בבית היתומים. אני בבית היתומים נכנסתי, אבי נפטר כשהייתי בן 4. היינו בבית 6 ילדים. אמא לבד. סבא עזר, לקח אותנו, היה לנו, גרנו באיזה בית במרופל, אני זוכר, בית כזה יפה של אבא. והנה עברנו לבית של סבא וסבתא, חדר אחד, 6 ילדים. ישנו בזוגות, וגם לא כל כך היה מקום לאמא. היה קשה. אז אמא החליטה, בבקשה. איפה הבית של אבא? איפה? הבית של אבא, אתה אומר בית יפה, איפה הוא? הוא נפטר שאני הייתי בן ארבע. כן, הבית. הבית, היינו חייבים לצאת משם, לא היה לנו כסף. היינו חייבים ללכת ל... בהשכרה? בבקשה. בהשכרה, בכסף? כן. לא פרטי? לא, בוודאי שלא. לא פרטי. זה לא כמו פרטי. אני גם בהשכרה. אבל אז בזמנו כולם באו... הוא המרצה. ואמא חיפשה איזה מוצא, והמוצא היה לפחות ילד אחד לתת
לבית היתומים, להקל גם על האחרים, גם על הבית. ולמזלי הרב, אני לא יודע איך, כי היינו מבית דתי. איך הגענו לקורצ'ק חילוני, אני לא יודע. לא יעשות, לא יודע. בכל אופן, הגענו לבית. קיבל אותנו יאנוש קורצ'ק, וזה היה כבר פגישה מסכמת. בפגישה הזאת, הוא הוביל אותנו לחדרון קטן, קטן מאוד, עמד שולחן, משהו, דבר כזה, אולי פחות מזה, בשני כיסאות התיישבה אמא, הזמין את אמא להתיישב, הוא התיישב, לי כבר לא היה מקום. לקח אותי על ברכיים. פתרון. ודיבר עם אמא. בינתיים, לי לא היה כל כך נוח לשבת, חבר'ה, אני בן שבע, אני זוכר את זה. ולי לא נוח ככה לשבת, אני מחבק אותו, כלומר לוקח אותו, מחבק אותו, לשבת יותר נוח, יותר טוב. ואיש זר והוא מעניין. יש לו זקן כזה, זה לא זה. אבל יש לו זקן כזה זעוף יפה, עיניים כחולות, הוא מדבר עם אמא. אבל הזקן הזה מאוד, הוא משך אותי. ילד בן שבע, התחלתי לשחק עם הזקן. אם הוא אמיתי, אם זה באמת, כי לסבא היה זקן כזה ופה משהו דבר כזה. בכל אופן, הוא לא שם לב. אחר כך התחלתי משקפיים. מולי יושבת אמא, מולו. איך אמא נראית דרך המשקפיים? בכל אופן זה היה בסדר, קמים. אמא אומרת לי, יצחק עלי, אתה נשאר בבית, אתה נשאר כאן, ואני הולכת הביתה. ישבתי על ברכיו, שאם קמו הוא מחזיק אותי ביד, ביד כזאת. חמה וטובה של רופא, של רופא ילדים. אמא נשקה אותי, אמרה לי שלום, אפילו לא בכיתי. כלום. וקורצ'ק אומר לי, אמא הלכה, קורצ'ק אומר לי, יצחק עלי, אחרי הדלת עומד ילד. יותר גדול ממך, הוא גדול, הוא יהיה חונך שלך. ארבע חודשים הוא יהיה חונך, אחראי עבורך. כל דבר מה שאתה תעשה ולא טוב, הוא יהיה אחראי. כי אתה לא ידעת. אני יוצא, עומד באמת ילד בן 13, משהו דבר כזה, ואני בן 7, ונותן לי יד, ואומר ששמו יוסי, לוקח אותי תכף למקלחת, למטה, למקלחת, אני מתרחץ, הוא מביא לי בגדים חדשים, ובינתיים הוא מסביר לי הכל, אני לא מבין כלום. קודם כל, שפה שלי מהבית היא יידיש. והוא מדבר אליי פולנית. אז זה קשה, אני מבין, אבל זה לא זה. בכל אופן מביאים לי בגדים, ואנחנו עולים למעלה, והוא מראה לי את הבית, ואחר כך עוד לקומה עליונה, ושם ישנם חדרי שינה, כלומר שני אולמות גדולים כאלה, משהו דבר כזה. 51 בנים מצד אחד, 50
בצד השני של הבניין, בנות. בכל אופן הוא מראה לי את המיטה שלי, יפהפייה לבד, קטנה, כל כך טובה. חבר'ה, עוד אמצעי של קורצ'אק. לילדים קטנים, בני 7-8, מיטה, שתי מיטות יחד, שתי מיטות יחד, שילד לא יפרדו, ככה אני רואה אותך יותר. בכל אופן, שני מיטות יחד, ויש מחצית בין שתי המיטות. מצד אחד היא גבוהה של 30-40 סנטימטר, מצד שני בחציו היא 10 סנטימטר. כשאנחנו שני ילדים קטנים רוצים לדבר, לוקחים את הכרית למחצית הקטנה, הנמוכה, ואז אחד רואה את השני ואפשר לדבר. רוצים לישון, ושהוא לא יפריע, אתה לוקח את הכרית לצד השני ויושב. אף אחד לא רואה ולא מפריע. 51 בנים. לכל בן יש שקית עם משחת שיניים, מברשת שיניים ומגבת. דרך אגב, לעזרה עשו שכל ילד יש לו מספר, לא לילד יש מספר על הקיר, על הבגדים, מספר. לי היה מספר 43. 43 זה הכל שלי, קדוש. אף אחד לא נוגע בי. בערב אנחנו בשמונה הולכים לישון. בשבע ארוחת ערב, בשמונה הולכים לישון. בין שני אולמות של בנות ובנים יש חדרון קטן ששם לן קורצ'אק. מפני שבהתחלה זה היה קורצ'אק, אחר כך זה היה מחנך, שם יושן מחנך. בחדר הזה לפעמים מפעילים פטפון עם מוזיקה של לילה. חבר'ה, 70-80 שנה יחס לילדים, יחס לאנשים. והנה לפעמים קורצ'אק מסתובב ומספר לנו סיפורים משלו, מהספרים, זה ממש משהו. אני אף פעם לא שמעתי עד הסוף, תמיד ילדנתי. היה לו קול כזה יפה. שקט דיבר, סיפר, לפעמים אצל בנות הוא סיפר, אבל מוזיקה היה לשנינו. אלה היו חיים אמיתיים. בכל אופן, ארוחת בוקר בשבע. אנחנו קמים בשש, לומדים בבתי ספר בחוץ, כי בבית, אף על פי שזה 4 קומות, אבל אין מקום. צריכים ללכת לחוץ. לא רחוק מאיתנו ישנם בתי ספר, ושם לומדים קבוצה בכל מיני בתי ספר. בכמה בתי ספר. אבל אנחנו הלא צריכים לדבר על משנה של קורצ'אק. ומשנתו של קורצ'אק אומרת, בעצם אם אנחנו מדברים על פדגוגיה, הלא אנחנו מדברים על פדגוגים לעתיד,
קורצ'אק אומר שפדגוגיה זה לא מדע על ילד. הוא אומר שזה טעות, זאת מדע על אדם. זה מדע על אדם, זה מובן שילד הוא אדם בכל שלבי התפתחותו. וכך זה צריך להיות. אז פדגוגיה היא מדע על האדם ולא על הילד. אחר כך מה שהוא טוען, הזכויות על זכויות של ילד. בניין של 4 קומות, 107 ילדים, קורצ'אק וסטפה, 109. ישנה טבחית, כובסת וחצרה. זה כל האנשים שפשוט מאוד, כן, הבית מקיים מתרומות של יהודים. כל השנים מתקיים מתרומות. אז בוודאי שאין לנו, אין להם כסף לשמש, לכוח עזר. אז מי מטפל בבניין של 4 קומות? לפי משל זה, וזה נכון, 107 ילד, כוח עצום. נכון, בני 7 ו-8 עוד לא, אבל 9, 10, 11, 12, 13, 14, זה כוח עצום. לפי יכולת של הילד הוא לא מקבל תורנות. כל עבודה אצלנו הייתה תורנות, קראנו לזה. פשוט מאוד, בעזרת הילד, מה שמוצא חן בעיניו, בוחרים לו את זה מה שהוא צריך לעשות. מה שאנחנו צריכים לעשות. חצי שעה זה יחידת עבודה. חצי שעה ביום. עושים את העבודה מתי שיש לנו פנאי. בבוקר אי אפשר לעשות. אז אחרי בית ספר, חצי שעה. שעה לגדולים יותר. לעוד יותר גדולים. אולי יש להם, יש עבודות של שעה וחצי. עכשיו אני רוצה רק לדמיין יחד איתכם 107 ילד. אנשים מתיישבים על יד 15 שולחנות, 8 ילדים בשולחן, בגילאים שונים, בנות, בנים, יחד, תמיד יחד. ו-107, 109, 110 איש. מי מכין את ה-15 שולחנות? מי מגיש את האוכל? ילדים. נו, בוודאי. ולמה לא? זה כל כך ברור שברגע שאין אפשרויות אחרות, זה ברור שילד בכיתה צריך לשמור על ניקיון. הוא צריך לשמור על הכיתה שלו. לא, הלו זה שלו, זה עבורו. אותנו, לא כל כך הרבה, אני לא זוכר את השכנוע. הלו אני נכנסתי לבית שהיה מוכן, שכבר ב-1930, וזה התחיל ב-1912, אז יש לו כבר עבר. והעבר הזה הוא ברור. אני כילד חדש יכול לקבל או לא לקבל. זה תלוי בי, זה תלוי
וסביבה. והנה אני נכנס ילד מהחדר, בית דתי, והנה אני נכנס לעולם לגמרי אחר, אבל העולם הזה מוצא חן בעיניי. מאוד מוצא חן בעיניי. הוא חופשי. אף אחד לא מכריח אותך. אף אחד לא נותן לך פקודה. רבותיי, המחנכים אחר כך היה בורסה, ואלה היו הסטודנטים שבאו עבור ארבע שעות עבודה עם ילדים, קיבלו אוכל ושינה, כי לינה, כי לא היה כסף לשלם בו. אבל התור היה גדול להתקבל לקורצה. והנה איתם, אין אנו, ילדים, היינו צריכים לקבל איזה הוראה, או לא עלה על דתי, לגשת למחנך ולשאול אותו, מה אני צריך לעשות? הכל היה כתוב בלוח מודעות, הכל, תורנות שלי, והיו שם כל מיני דברים, חבר'ה, היו לעד שם רשימה של תגרות. היה מותר אצלנו בבית תגרות. תגרות, מקום. בין הילדים מובן. אבל להרביץ עד לראש בפנים אסור, ועד לחגורה, עד למותן. זה היה חוק של תגרות. עכשיו, רצית ללכת תגרות עם חבר שלך, בבקשה, תיגש לרשימה ותכתוב, יצחק עליה רוצה ללכת מחר עם מוישה לתגרות, מכות. בחמש, אחרי שיעורים, אחרי שרוצים שיעורים, לא, סתם יודעת. זהו. ואז, מחר, באים חברים של יצחק עליה וחברים של מוישה עליה, יש מכות, עם זה אנחנו מסיימים. אבל מה לעשות שהתגרות נסות ספונטניות? אתה מפליק, הוא מפליק, זה בסדר. הולכות מכות. בבקשה, אחרי זה יצחק עליה ומוישה עליה הלכו מכות. מה הייתה המטרה של הרשימה הזאת? פשוט מאוד. שבוע ימים תלויה הרשימה על הקיר. שבוע ימים יצחק עליה עובר הלוך ושוב, והוא קורא, בסדר, יום ראשון יצחק עליה הלך מכות. יום שני מילא ריק, אבל יום שלישי שוב מופיע הבחור. ויום רביעי יום, אתה רואה שאתה הולך מכות כל מה זה פה? וזהו, וזאת הייתה פשוט מאוד, כי כל שגדלת הרגשת שזה מפריע לך. וזה איזשהו... או שלמשל, הדוקטור, אנחנו קראנו לקורצ'אק, הדוקטור, כי לא ידענו על קורצ'אק וכל... הדוקטור, הוא היה הרופא שלנו. הוא לא היה הרופא שלנו. הרופא היה בא מה... הוא לא הסכים להיות רופא בית, מפני שהוא אומר, אני מעורף מדי, אני לא אוכל. ואז הזמינו רופא שלו הביתה, במקרים מסוימים. בכל אופן, יום רביעי אחרי צהריים,
בחנות הזאת קטנה יוסף דוקטור קורצ'ק. והתערבויות, מתערף עם ילדים. כל ילד שרוצה להתערף על משהו עם קורצ'ק יכול להתערף. מה המטרה ומה ההתערבויות? התערבויות, למשל, אני הרגשתי שאני באמת הולך יותר מדי בקורצ'ק. אבל דוקטור, אני הולך שלושה, לפעמים ארבעה פעמים בשבוע, מה זה? אני לא רוצה ככה. נו, בסדר, בוא נתערב. שאתה תלך השבוע, פעמיים. פעמיים מותר לך. ברצון הטוב, הפנייה, ההתערבות, היית מקבל סוכריה, ואני מבסוט הולך. אחרי שבוע, מה נשמע, יצחק עליה, איך הצלחת? לא כל כך הצלחתי. שלוש פעמים הלכתי. בשבוע הבא, פעם אחת, וכך בצורה כזאת, בהתערבויות של הדוקטור, הוא עודד אותנו, הוא נתן לנו איזושהי עידוד והסבר. ובצורה כזאת אנחנו, איכשהו הגענו להרבה פחות ולהרבה. השיטה החינוכית שלו, השיטה החינוכית, הייתה כל כך בעל הילד, עצומת לב. הבית היה בנוי עבור ילדים. ילדים היו שותפים, חבר'ה, המוסדות, כי ראיתי קודם ברשימה, המוסדות האלה שהיו לנו. אז קודם כל, בחירה של פרלמנט, פעם בשנה. בחירה של פרלמנט. כל חמישה ילדים בוחרים נציג. כל חמישה. כלומר, נציגים, בערך 20 נציגים נבחרו בין הילדים. בין הפרלמנט הזה בוחר מתכנס ובוחר מועצת ילדים עצמאית, הדגש על עצמאית, והיא באמת הייתה עצמאית, מועצת ילדים עצמאית, שהיא יושבת גם עם סטפה וגם עם קורצ'ק על החלטות שקורצ'ק אולי רוצה לקבל, הצעות שמועצת ילדים מציעה לחיים יום-יום. מועצת ילדים הייתה אחראית על חיינו יום-יום, על סידורים, על כל דבר. עכשיו, יש ספורט, כמו שראיתי כאן, הייתה לנו חוג משחקים מועילים. חוג משחקים מועילים. כלומר, משחקים מועילים לא באים בחשבון. ומה זאת אומרת? בקיץ זה היה מחניים, במשחק של כדור אף, כל מיני משחקים כאלה. בחורף, שהיינו סגורים בבית, בחורף היה, בפוליט זה חורף של שישה חודשים, זה חורף וסתיו יחד, שישה חודשים, שבעה, אז היינו סגורים בבית, ואז שח דנקה, תחרויות של פינג פונג, וכל זה, כל זה ארגן החוג של גימוילי, חמישה חברים שנבחרו כל שנה. כלומר, אנחנו ילדים
היינו עושים את ה... היינו מסדרים לנו את החיים איך שנוח לנו. וזה היה כל כך מובן וכל כך נוח. חבר'ה, איזה ילד ואיזה בית עשיר יכול לעשות לעצמו חודשיים קייטנה בחווה משלו? קנו חווה יהודי עשיר, תרם חווה לא רחוק מוורשה, לנו, לילדים, לבית. והנה עוד קיימנו שם אדמה ועשינו חווה עצומה, גדולה, יפהפייה. שב חודשיים של חופש הגדול, אנחנו עושים. גן עדן, מה זאת אומרת במכנסיים קצרים וזהו, והיער על ידינו. כל יום, יומיים, הלכנו ליד לחפש את ה... כל מיני דברים. אבל ההליכה ליער ובחזרה זה היה משהו. עם קורצ'ק עוד לפעמים שהוא בא והוביא אותנו בדרך, סיפר לנו סיפורים. זה היה משהו. אחר כך, אחרי חודשיים שאנחנו עזבנו את החווה, היא לא הייתה ריקה. שם ירגנו ב-1923, ירגנו טרום, ירגנו בית ספר, טרום בית ספר, לפני בית ספר, 50 ילדים. וגם הילדים האלה היו בעתיד, אם יהיה מקום, לבוא לבית היתומים, מועמדים לבית היתומים. אתה רואה שכל המבנה שלנו, המבנה שבנה קורצ'ק סטפה, עם ילדים, בשום אופן לא בלי, היה כל כך יפה, והיה מושתת על אימון של ילדים למחנך ולמחנך לילדים. בית הדין, בית המשפט שהיה, שנבחרו כל שבוע 5 ילדים לבית המשפט, אוכל על כולם, כפי שפה סיפר, שפעם הגישו למשפט את קורצ'ה. ילדה קטנה, הוא השיף אותה קומנית גבוהה, לפני שהפריע לו ללכת. תפסה אותו בחלוק ולא, זהו, זה שלי. ולא נתנה לו לעבוד, לא הייתה לו ברירה. בכל אופן השיב אותה על קומדית, היא התחילה לבכות, דוקטור, אני פוחדת. הוא אומר, לא, את מפריעה לי לעבוד, אני ועושה את עצמו כאילו הולך, אבל הוא לא הולך לשום מקום. ופתאום התאספו שם ילדים, חברות, של הילדה, ואחת הילדות, תגיש לי אותו למשפט. ודוקטור, אני מגישה אותך למשפט. וזה מילות כסף. אמרת, אני מגיש אותך למשפט לחברך, או למי שזה לא יהיה. הוא חייב ללכת איתך למחנכת, שכותבת את כל התלונות, יושבת עם ספר עבה וכותבת תלונות. וזהו, והוא קיבל 100. כי העונס, בוודאי שאצלנו לא היום עונשים פיזיים, או כמו שאמרו, אז באותו הזמנים עוד ירביצו. עם זה, בכלל, עונש לצאת החוצה או בפינה, כמו שעוד עכשיו עושים את זה. מה זה 100? באיזה זכות עושים את זה? זה אלבון. זה אלבון לאינטליגנציה של האדם. זה אלבון.
הילד לא יכול לעשות דברים כאלה. אפילו שהוא אשם, הוא לא מבין שזה מגיע לו. הוא לא מסכים. הוא לא יכול לומר. מה זה מאה? כן. מה זה מאה? מה זה? מאה, אתה אמרת, הוא קיבל מאה. המאה. אז היה לנו, אז מובן שלא היו אנשים פיזיים או כל מיני דברים כאלה, אלא היה סעיף. סעיף מ-1, 2, 3 עד 100, זה היה סולח, מבטל את המשפט וכל מיני דברים כאלה שבית המשפט מצא לנכון. כי במוטו של בית המשפט היה כתוב מילים של קורצ'אק, ארכי טוב לסלוח. אם ילד לא ידע ועשה דבר, תסלח לו, עכשיו הוא ידע. אם הוא ידע ועשה את הדבר, אולי בפעם הבאה הוא לא יחשוב פעמה. והוא גומר, הכי טוב לסלוח. וזה היה המוטו שבית המשפט שלנו קיבל. והמאה שקורצ'אק קיבל, זה היה כבר המשים, כי מ-100, 200, 300, 400 עד 1,000, היו סעיפים שמשימים. והוא קיבל את המאה. ומאה אומר, עשית מעשה רע. בית המשפט מבקש שלא תעשה את הרע.